טוב לשים לב, כל פעם שאנחנו מורידים את המאזנים, את הנגינטה או את המקל, להסתכל טוב לצדדים שאנחנו לא מורידים בשם החברים שלנו. זה מצב שהוא גם בקרב, אותו דבר, בקרב צפוף. כאשר אתה עובד עם כלים ארוכים, כדאי מאוד שלא תוריד את החבר שלך לפני שאתה מוריד את האויב שלך. רצוי. אתה לא רוצה לעזור אויב. כאשר אתם נמצאים בקרב ויש צפיפות, יש בלגן, יש היסטריה ויש לחץ, אתה צריך כל מיני להיות בעיניים פקוחות, שבע עיניים, שכאשר אתה הולך להוריד את היריב שלך, שלא קודם כל תוריד את החבר שלך ואחרי את היריב שלך. זה נקודה חשובה. הכללי, שכלי הנשק ארוכים, להחזיק אותם בכלילות. לא לתפוס אותם בכל. אוקיי? כלי הנשק, המקל, חייבים לעבוד איתו ממש כמעט בקצות האצבעות, בצורה מאוד מאוד עדינה, ולא לתפוס אותו בכוח. הנשק יש לו את המשקל שלו, יש לו את המהירות שלו, ואתה סך הכל מה שאתה צריך לעשות, לתת לו אנרציה, לתת לו כיוון, והוא כבר עושה את השאר. אז פה המסה שלו היא לא כמו האותנטי, אבל באותנטי גם זה לא, זה יהיה טיפה יותר כבד, אז הוא יעוף לכם טיפה גם עוד יותר. ואז ברגע שאתה שוקע, ברגע שאתה נכנס למוד המפני, ולא המערבי, כי אתה רוצה לראות את הקור של הטכניקה, אתה רוצה לראות את הליבה של הטכניקה, ואתה עושה אותה מהגבוה, אז אתה עושה אותה עוד פעם מהאגו. וברגע שאתה שוקע, כל העמידה עם הכלי נשק, היא הופכת משהו אחר לגמרי. כולך ככה. עכשיו, אתה אומר את זה למערבים, תשקעו, אז בגלל שלא נוח להם הדבר הזה, והם לא יודעים לאכול ארוחת ערב על מזרון, אז ברגע שהם שוקעים, גם הידיים שלהם ננעלות. והיפני, ברגע שהוא שוקע, הידיים שלו נרפות. לא ננעלו. קודם כל, דבר ראשון, אנחנו נתרגל קצת את האחיזה של המקל. נחזיק את המקל, איזושהי נקודה, כלשהי. תפוס בדיוק את האמצע ויוריד אותו למטה. ויחזיק אותו בשיווי משקל. כל אחד שיראה מה נקודת השיווי משקל של המקל שלו. אוקיי, תעמידו בחזרה. תחזיקו. עכשיו תורידו ותורידו. ובצורה כזאת. כל פעם, עד שאתה מגיע לנקודה שאתה מרגיש בדיוק את המקל שלך, אתה יודע בדיוק מה נקודת המרכז שלו. זה הנשק שלך, עם זה אתה הולך להילחם. אתה צריך לדעת באופן אוטומטי, מהי הנקודה שבה הוא מתאזן. זה מאוד מאוד חשוב, מפני שכאשר אתה נכנס ללחימה, מאוד חשוב לעבוד בקלות, לא בכוח. לא לעשות, להחזיק אותו פה, ולעשות דבר כזה, כן, זה בלתי אפשרי. אלא שאתה צריך מיד להחזיק אותו בנקודה שלך, ובמצב הזה תנועה כלילה, וישר יורד למטה. אוקיי, מעט, משם זה גם יצא לתקיפה. הרבה פעמים גם עושים דבר כזה ומורידים אותו למטה. כן, או דבר כזה ומורידים אותו למטה. כן? יש הרבה טכניקות שבנויות על התנועות של הרגליים. כן? זה הולך. כן? פה. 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 אוקיי? אוקיי? ועוד פעם תמיד, כלי נשק צריך להיות מאוזן. טכניקה ראשונה, תקיף רגע בחרב. כן, אז עוד פעם, שימו לב. רואים? הנגינטה, קלה, כלילה, וחותך. שימו לב כמה שאני חושה עם הנגינטה. אני כמעט ולא מחזיק אותה. שאני רוצה שתרגלו בזה מהעמידה של הנגינטה במצב הזה להחזיק ישר בנקודת האיזון וברגע שהוא מתקיף להרים, לתת לו את ההטייה ממש עם האצבע, אצבע אחת לא צריך יותר, הטייה כלילה ישר הוא מתהפך עם נקודת האמצע, הוא מתהפך ומכאן רק לתת לו את את התנופה שלו, לא צריך שום דבר, יש פה להב נוראי, רק לתת את התנופה, אדם חתוך לא, אי אפשר לעשות דבר כזה בלי להשתמש ביד השנייה. חייבים גם את היד השנייה. אוקיי? היד השנייה נמצאת פה. לא שלא נמצאת, זה לא שאתה עושה ככה וגמר. אין איזה עוצמה. תעשו דבר כזה. קודם כל, כניסה ראשונה, חוזר אחורה, וכניסה שנייה. אוקיי? ורוץ. תרגל את זה בצורה כזאת. אחת. אוקיי? אם אתה חותך ככה, אז הוא מגיע אליך. אז התנועה היא כזו, שאני הולך לפה, ומפה אני תופס בקצה, ואני מעריך. מעריך.
אז שימו לב, אחד, שתיים, אותו דבר לצד השני. הוא לא מצליח להגיע, שוב באורך של היד. נחבר אותם, שתי התנועות נחבר ביחד. אחד, שתיים. בקרב אמיתי, כאשר אתה נכנס, הוא בולם אותך, כן? ואז אחרי שהוא בולם אותך, הוא ישר מתקיף. ואז אתה חייב לבלום אותו ולהמשיך. זה מה שאתה עושה את הסיבוב. ברגע שאני עושה את הדקירה, אני שולח את המרגל. ואז אם אני מספיק להחזיר אותו חזרה, אז הוא בזמן ההסתה כבר מתחיל ליצור כוח לשם, משתנה, ואז הדבר הזה נכנס בו. אבל מה שדורן סנרה, כשהוא עמד עם החרב, בערך ככה, ואני פשוט לא רוצה לפצוע, אז מה שהוא עשה, זה מכאן, הוא עשה ככה, ולא עד כלום. וכבר הוא השתנה. זה לא בשביל יופי. גם בשביל התנופה, אבל זה גם בשביל לבלום את התקופה. קרב אמיתי, כשעובדים מול יריב ויומן, הוא לא פרייר. כן? הוא בולם ונכנס. אוקיי, ואם הנגינת אין לו את הכלי להתמודד עם זה, הוא ישר שוחט אותו. אז זה בדיוק הנקודה הזאת, שהוא נכנס לפה, ואז אני מעיף, ואז אני יכול לחתוך. מה שחשוב זה להרחיק אותה שלא לעשות דבר כזה, כן, לדבר כזה, לדבר כזה, כן, אלא דבר כזה, טוב, וגם כאלה, ידיים חופשיות, למה הן חופשיות? כי זה ישר נכנס פנימה, זה ישר חותך. ראשון, עצירת החרב. אני פה, לעצור את החרב. אוקיי, ו... ניכנס פה. בתוכנה הזאת פה, ו... נסחתי. אוקיי? כאן, וכאן. מישהו שאל אותי למה דווקא זה ולא זה, אז בבקשה. זה את שני. אוקיי, אפשר להיכנס לפה, ואחרי זה לפה. אפשר להיכנס בהתחלה לפה, ואחרי זה לפה. הרעיון הוא כניסה מלמטה, כן, לעצור את החרב, לעצור את החרב במצב הזה, ומכאן, כאשר זה פנוי, אז אפשר כמובן לחתוך מלמטה. ברור, או במצב הזה, כן, לחתוך, כן, לחתוך פעם שנייה, כן, פה, כאן, ואז מאוד חשוב, זאת אומרת, העיקרון הוא לא להחליף ידיים. לא שלא מחליפים, מחליפים כמובן גם בשמאל, אין בעיה. אבל בעיקרון כאשר אתה בו, אז אתה יותר מצליב ידיים מאשר מחליף ידיים. אוקיי, בגלל העניין שהמבנה, המבנה שלו הוא חותך מהצד. אוקיי, ואז זה הרבה יותר מהיר לעשות את התנועות האלה, העגולות, כדי שזה יגיע ישר עליו למקום שצריך. אז עוד פעם, כניסה. עוד פעם, עבודה כלילה. ברור? הכל, הכל, עבודה מאוד מאוד כלילה, כמה שיותר קליל, כמה שיותר חלש, יותר מהר ויותר חזק. הכל הפוך. אולי תראו את זה בווידאו, מה שהצוליסן זה, הוא פה, זה רפוך. ואז מכאן, זה תנועה כזאת שהוא עושה מין כזה דבר, אז זה נכנס. זאת אומרת, הוא מכין את זה, זה כמו המכת פתיחה של הווידאו, שיש שחקנים שנותנים חזק, ויש שחקנים שעושים את זה, בום! ואז אתה קורא את הכדור, אף, זה מפוצץ את כל השולחן. כי הם בעצם... זרקו את המקל. ועוד שהמערבים תפסים את המקל חזרה וחזק, כאילו חזק בספיפיות, ואז כל הנושא הזה לא עובד אצלם, כל הדברים האלה פשוט זה לא עובד. והתקומיס הזה הרבה פעמים יש לו את זה, ומכאן בעצם אני מעניין. זה כמו חץ ופשע. בסדר, כמה שתחזיקו את זה יותר חלש, זה לא חלש, זה מאוזן. הכל יהיה לכם יותר מהר ויותר חזק.
תעזבו את המקל, אל תפססו בכוח. כאשר הוא מדקיק, שימו לב. את כל התנועה. כן, איפה? ברור? לא, לא, לא. שתי אצבעות, כן, רק זה תוזר, זה, ככה תתפסו את המקל, בסדר? רק זה, מפה להרים, רק עם התנועה של הגב, עם התנועה של הגוף, אוקיי? עם התנועה של הגוף זה יעלה למעלה, בצורה כזאת. אוקיי, הוא נשען פה ופה, כאן, פה, בנקודה התחתית של כף היד, ופה. יש שתי נקודות. אוקיי. אלה הנקודות שמפעילות אותו. כן, כאשר נכנס, זה מתרומם. זה מתרומם יכול גם לעזור עם היד הזאת, היא עוזרת, אוקיי? אבל זה לא שאני תופס, אני לא עושה דברים כאלה, בסדר? אז תשימו לי, אחת, כן? ומפה, שתיים, קדם קדימה, וממשיך את הכיפה, אוקיי? ואז זה מצב שיכול להיות מצב קצת מסוכר, אוקיי? ולכן, ישנה וריאציה שבזמן התקיפה, פשוט בואו נסיט לו. נסיט את על הצידה, ואז אני יכול לדעת, אני יכול לסיט אחרת. עוד פעם, זאת אומרת, ניסה אל לפה, כאן, אוקיי? זה מגיע מתוך את זה, ומי שצורד ככה, מכאן זה פח, אז הוא נועל. קודם כל יצא מהכיוון של התקיפה, כן? ואז במצב הזה מוריד למטה, אם אני אעמוד במקום הוא יחתוך אותי, אוקיי? יש לי כל האור של המקל, אני יוצא החוצה, אוקיי? ובמצב הזה יכול להוציא, אוקיי? יש הרבה וריאציות לדבר הזה, כן? יכול להיות גם לצד השני, אוקיי? מפה, נכנס פנימה. יש הרבה וריאציות, אבל נעבוד על העקרונות, כי אחרת אנחנו נכנס לאינסוף דברים. אוקיי, אז שימו לב, מי פה במצב הזה, קודם כל להוציא החוצה לשם. כן, עכשיו, הוא בא לחתוך אותי, זכות? יוצא החוצה. אוקיי. התנועה הראשונית שעשינו, התנועה הזאת, אוקיי? ופה. היד הזאת מצטרפת. הוא ממשיך בתקיפה שלו, דבר ראשון אני יוצא החוצה. עכשיו הוא ממשיך אליי לפה, אני יוצא לפה. ומי כאן כבר נוצא בשליטה. פה. רואים? שימו לב, רק אני רוצה להעיר עצמת לבכם. כן. המצב של החלק. הוא גם שם לב את זה. אוקיי. שאני נכנס לפה. פה. אני נכנס לפה. אני יכול לפתוח את הידיים. כשאני בא לפה, כן, ברגע שהמקל מגיע לכאן, אני יכול אפילו לתפוס את המקל ולחתוך את המקל. אוקיי? ברור, אז קודם כל, תרגלו את המצב הזה. נכון, זה פה. אוקיי? אז מפה כבר. אתה נכנס תחתיו. כשהוא מרים למעלה, זה מגן עליה פה, פה אני תופס, כן, ואז אני תופס. פשוט מכאן זה המכה, אם אני אקור כמה בעצם, מכאן. זה עוד להם טיפה עצירתיות, אבל הדבר הזה בעצם הולך על הכפות ידיים, על האצבעות. כן, תשימו לב, כן, זה פה על הכתף, מגן. ופה אני כבר תופס, אני תפוס אותו בידיים. את המכה, היא כאן מרמים את הידיים למעלה, יד תוך כדי התאי סבא כי היא יד דוחפת,
נותנת תנופה, ונותנים למקל להסתובב. עוד פעם, אחת, שתיים, שלוש. אני מתקיף, אתה בולה. שימו לב, מקום. אז הוא הראה לי שבלי שנייה שהוא עושה את הדבר הזה. למה הוא עושה את הדבר הזה? כי הוא לא מעניין אותי. אני פשוט מכאן, אני הופך את היער, ואני מתקיע לזה שמגיע מאחורי. כי מה שקורה בסטנדרט, בלי שיש את הניואנס הפנימי הזה, מה שקורה, כולם עושים, אוקיי, דקירה, מרגל, נכנס, זה, ואז עושים את זה, ואז נכנסים ליריב עד הסוף. בשלב הזה החבר שלו הורג אותו. כי השדה לחימה אף פעם לא מתנהל ככה. דורון סאן אמר, יקיפו אותך תמיד. או שאתה חולה, או שאתה בלי מצב רוח, או שאתה בשירותים. ואז, מכאן, ברגע שהוא עושה את הדבר הזה, אז דבוק שם כל כולו דרוך. הוא שולט בכלי נשק, הכלי נשק לא שולט עליו, אוקיי? ואז מכאן שהוא עושה את זה, אז הוא מחליף את כאן. זה נעצר, ואז אני חוזר אליו. מושחת. המכה שאנחנו למדנו קודם, זאתי, החזקה, כן? ומכאן חוזר בחזרה ונכנס עוד פעם פעם. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. דיבה מהירה, כן? דיברנו על התנועה. מה היא כזאת? נכנס לפה, מפה קודם כל אתה זורק את החלק הזה של המקל, כן? אחד, שתיים. כן? ברור, זה הולך לכאן. מחפש את הנקודה. שימו לב, מי פה אחר דוחף? הכניסה לתקיפה חייבת להיות מהירה. אחרי שעשית את זה, זרוק אותה לכאן. אתה באמת לא עושה צעד 45 מעלות, נכון? אחד, ואז אתם משיגים את המהירות. אם אתם קודם הולכים, ואחרי זה מתחילים לסובב, זה כאשר מלמדים אתכם לסובב מקל, אז ככה מלמדים אתכם, כי ככה מתחילים ללמוד. בלחימה, זה לא עובד ככה, בלחימה צריך תזמון אחר כדי שיהיה אפשר להשיג מהירות. ברור? אז שימו לב, ביציאה לתקיפה, אחרי שאתה מלחיץ את היריב, נכנסת לי פה אחד, הרמת, דחוף, נשבים, ואז אתה יכול להשבים. כן, רואים פה, פנימה, פנימה פה, נמשיך הלאה. לא, אחד, לא יכול לראה למעלה. כן, זאת אומרת, זה מין קאטה כזאת שעובדים איתה על מנת לתרגל את השני גובה, אוקיי? כן, במצב הזה, פה. במצב הזה, כניסה. יש לו גם קפיציות, משתמשים בזה בהרבה מאוד אלמנטים. כי העמוד הזה, בגלל שהוא ארוך והוא דק, יש לו את הגמישות שלו. אוקיי, אז זה... כמו שמקפיצים בדוק. טוב, חבר'ה, אנחנו נסיים היום. Thank you.